שלום לכולם. אני מבקש להוסיף עוד שתי נקודות בהקשר לדיון על הכיפה ועל המתח בין האבא לבין הבן. עוד שתי נקודות מתוך ים של דברים שכדאי לדבר עליהם. כשאני מסתכל על מתבגר והוא הולך בלי כיפה, והוא נראה לי מתרחק מהעולם של תורה ומצוות, הרבה פעמים השאלה שמתעוררת בתוכי זה מה הסיפור שלו, מה עובר עליו. ויש כאן שתי אפשרויות. אפשרות ראשונה, מטרידה ומדאיגה, אני מסכים, שהבחור החליט רשמית, אני חילוני. תחליפו לי בתעודת הזהות, במקום דתי, חילוני. בדקתי, קראתי, שקלתי, התייעצתי, פרשתי. זאת אפשרות ראשונה, דתל"ש, מה שנקרא במקומותינו. אפשרות שנייה, שהבחור הזה מנסה להכיר את עצמו. הוא נמצא בגיל ההתבגרות, בודק ומגשש את דרכו, ואחת ממשימותיו בגיל ההתבגרות הוא להחליט מי הוא רוצה להיות כשהוא יהיה גדול. ומכיוון שהקרבה היתרה לאבא ולאמא קצת מונעת ממנו להבין מה הוא עושה כי הוא רוצה, ומה הוא עושה כי ככה אבא עושה, או כי ככה אמא עושה, אז הוא קצת מתרחק נפשית, התנהגותית. אבל הוא בסך הכל מתבגר. ואתה יכול לראות אותו 3 חודשים, הוא הולך עם שיער, עם רסטות, עם כיפה קטנה שלא רואים, ונדמה לך שהוא כבר, אני לא יודע איפה. ואז אותו נער, תראה פתאום 3 חודשים, עם קרחת, וכיפת ברסלב, וכיפות אני אומר, ופאות ענקיות. ותגיד, טוב, הוא נהיה לי, ואחרי זה 3 חודשים הוא משהו אחר, ואתה אומר, מה עובר עליו? התשובה פשוטה, הוא מתבגר, זה הכל. הוא מתנסה בתהליך שאנחנו קוראים לו ניסוי וטעייה, הוא בודק כל מיני אופציות, כל מיני חלופות, הוא מברר את דרכו, וב-99% מהמקרים בסוף הוא חוזר לתוך העולם של תורה ומצוות, עם דגשים משלו. השאלה היא, כשאני מסתכל על מתבגר, בפרט אם הוא הבן שלי, ואני לא כל כך רואה את הכיפה, איזה משתי החלופות מתקיים או מתקיימת אצל הבן שלי? הוא חלילה פרש וזה מלחיץ מאוד, או שהוא מתבגר וזה לא נורא. אני חושב שהנחת העבודה צריכה להיות, בגלל שאין לנו מגדיר צמחים, סלחו לי, הנחת העבודה היא תמיד שהוא מהסוג השני. שהוא בתהליך, שהוא בודק, שהוא מתבגר, שום דבר לא נעול. עכשיו, אני לא אומר את זה כדי שחלילה נזלזל בו ונגיד לו, טוב, זה יעבור לך, אתה מתבגר, קראנו, שמענו עליך, חס וחלילה. עם הרבה כבוד להאמין שזה שלב, יהיו עוד שלבים, וזה תהליך, ושום דבר כאן לא סופי. אגב, גם אם האופציה הראשונה נכונה, העסק לא סופי. זאת אומרת, גם אם הוא מבחינתו החליט, בסדר, הוא יכול גם להחליט הפוך. ואפשר להתפלל, ואפשר לדבר, ואפשר לעבוד, וגם הוא יתבגר, והוא יראה דברים אחרת. כלומר, באף אחת משתי החלופות, אנחנו לא מרימים ידיים. לא מרימים ידיים על ילדיו של הקדוש ברוך הוא, שהם ילדינו במקרה הזה. אבל האמונה שמדובר בתהליכים, שיש שינויים, שדברים יכולים להשתנות, יכולה מאוד להקל. קודם כל היא אמיתית, אבל על גבי זה יכולה מאוד להקל עלינו, מתוך אמונה בטוב שבו ובטוב שעוד יתגלה בהתנהגותו, להמשיך וללוות אותו. זו הנקודה הראשונה. הנקודה השנייה היא צורת הליווי. וצורת הליווי הראויה, כמו בכל דבר חינוכי, היא צריכה להיות מורכבת מצד אחד מגבולות, ומצד שני מתהליך, מהסברה, מחינוך, משכנוע. כשאני אומר גבולות, זה כמו במחשב. מצד אחד אני אומר רק חצי שעה ביום, או סוג מסוים של אתרים אני לא מרשה, ומצד שני אני מדבר ומסביר. כי מי שרק קובע גבולות, מי שרק שם מסנן על המחשב, והוא לא נכנס לתהליך החינוכי, רגע, אבל יש מחשב אצל חברים. אם לא חינכת אותו, אז מה יקרה שם? ומי שרק מדבר ומחנך, הוא לא מבין את גודל הפיתוי שחסם יכול למנוע. כלומר, יש צורך בכל תהליך חינוכי, והמחשב כאן היה רק דוגמה, בשילוב מבורך של גבולות וכללים מצד אחד, והסברה וחינוך מצד שני. אותו דבר נכון גם לגבי כיפה, וגם לגבי לבוש, וגם לגבי העולם הדתי. מותר לקבוע ולדרוש בתוך הבית, אני מבקש להיות עם כיפה כל הזמן. בית שלנו, אוהבים אותך, אתה ילד שלנו. לכבד בבקשה את המשפחה ואת הבית עם כיפה 100% מהזמן בתוך המשפחה, זה כלל. ואם יש בת שהלבוש שלה הוא ממש לא לרוחנו, מותר לומר, שולחן שבת בבקשה לבוא, חולצה עם שרוולים.
כלומר, זו דוגמה לכללים שהם לא רק כדי שלי יהיה נעים בשולחן השבת, אלא הם זקוקים להם, המתבגרים בעצמם, כדי שאנחנו נשדר יציבות, כדי שאנחנו נשדר במה הבית הזה מאמין, למרות שהוא כרגע בחוץ, כדי שיהיה לו לאן לחזור, הוא ידע מהם ערכי היסוד שאנחנו בנחת לא זזים מהם, זה הגבולות. ומותר לחייב כיפה, בדוגמה שהבאתי, כל הזמן שאתה הולך בתוך הבית. מצד שני חייבים גם את ההסברה, גם את הדיבור, גם את השכנוע, גם את הלימוד ואת הקירוב, ואני לא חושב שהנושא כאן הוא כיפה. הנושא השורשי יותר זה עצם השייכות שלי לקודש, לתורה, לזהות הדתית. ככל שנעמול על מתן כלים שיעזרו לו לבחור בזהותו הדתית, לבחור להעצים, לבחור להתגאות, לבחור להשקות ולהשקיע, אז יש יותר סיכוי שהזהות הזו תבוא לידי ביטוי אצלו מבחירה, גם בהליכה עם כיפה. על כן, אם אני אסכם, תפקידנו להאמין שמדובר בתהליכים, להאמין שדברים ניתנים לשינוי, ותפקידנו ללוות באיזון בריא ומבריא, שמצד אחד גבולות יציבים שמוצבים בנחת, ומצד שני הסברה. לאו דווקא הסברה על הפרט, כמו הסברה על השורש, של עצם השייכות לעולם של תורה ומצוות, שבעזרת השם יתבטא ויתגלה גם בפרטי הלבוש, כולל הכיפה. שלום ובהצלחה.